חופשה בצפון? לילי, אנחנו דיברנו על זה. חמוטל חבייר, אני וליאור נוסעים לסופש בחוות הנקבים שבצפון, ואת אמרת בפירוש, ואני מצטטת. תיסו, תהנו, רק בדרך חזרה, תקנו לי לוקד חלומות ופיתה דרוזית. הגברת מיקי, הייתה לי טעות מצמררת. אני הסתכלתי על התאריך הלועזי במקום להסתכל על התאריך המומוני. ובתור יושבת ראש אגודת המומונים בישראל, אני לא יכולה שלא להיות שם. זה אירוע חשוב, אני חייבת להציט מוקדם. למה? מה יש היום למורמונים? חג. איזה חג? חג ה... חג החגב. בחיים לא שמעתי על חג כזה. כי זה יצא חדש לקראת החגים. זה חג שאנחנו פשוט חוגגים בדלתיים סגורות, זה למה לא שמעת? טוב, בקיצור, בעיה, כי כבר שמתי את הילדות בפנסיון, ואנחנו הולכים לחגוג לי יום הולדת עגול. 39. את נראית 60. טוב, קדימה. טוב, לילוש, אני בטוחה שאני שמתי על הצד הטוב ביותר. אנחנו נחזור מחר, ושיהיה חג חגב שמח. יאללה, בואו נזול. טוב, אנחנו נאחל לשתת שתיקת יין, בואי. חג החגב, אה? אז איף. אני נשבע, תמותי אם אני משקרת. מצחיק. תשמחי עליי מתוקונת? את לא תישארי פה עוד הרבה. שקדי, תקשיבי, אני בבעיה. נראה לי עומדים פטר אותי.